חברים, זה הזמן לקבל את לימור גריסרו לאולם. אורי שקד, גם אתה מוזמן. אבל אני תמיד אומרת שהשדים שרצים לנו בראש ולא מאפשרים לנו לדבר, בסוף צריך לעשות איזשהו צעד. וכל דבר בחיים מתחיל באיזשהו צעד. וכשמחליטים לעשות את הצעד ולהתגבר על האומץ, אז אפשר להגיע לכל דבר בחיים. הכל אפשרי, השמיים הם לא הגבול, צריך רק לעשות צעדים קטנים כל יום. גם עושים צעדים, כמה שחשוך, אפשר לראות את נקודות האור, ואם תעשה את הצעדים אתה תגיע לאנשים האלה גם. אז איך שאמרה עדי אברהמי, בשיר שהיא הלחינה וכתבה, כל דבר בחיים שלנו מתחיל בצעד. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש 1000 אנשים מול כולם דעות, 1000 מתלבטים מי לחיות או להיות סתם בן אדם, כלוא בין החמות של הפחדים של אנשים שלא העזו לנסות. תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי מה יאמרו ואם כדאי, הכוונה תהיה לך כיוון, האמונה תיתן לך אמון בדרך. כי זה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אלייך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה.